יצאנו כלנית אנחנו התחלנו את הטיול השנתי לפני שעה. עכשיו אנחנו מגיעים לתחנת החשמל אורות רבין. נו כבר! יופי! פגשנו בדרך בית ענקי החזית עד גג ארוחת הבוקר באורות רבין. איזה זה פיצה בכלל! כמו שלא סובל קטשופ! שמנו את הרגליים על החוף ישבנו בתוך סירה בחלקת אספסת רצנו בתופסת כל הלטאות כולם לא לסגור ידיים, לא כלום, ידיים חפיפות, יפה, מוכנים? 1, 2, 3. אז מאוד עייפנו והביתה שבנו שמש כבר יורדת ומאוחר רק בתוך הדשא כלנית לוחשת שובו בשלום ניפגש מחר פיס! 3! 4! כן! אומרים את זה רק לא הלכנו הרבה בכלל ממש למה האחרונים תמיד בסוף? אין חשמל ואין אפילו מים ואין כאן אף אחד שתתקן לי את הגרביים אבל יש מקום אחר והוא הרבה יותר יפה האוויר נקי וזה ממש שווה זהב אין פה להשיג שום סיגריה במכולת ואין כאן אף אחד שתסבן לי את אגב יש פינה למטה בבקעה ו1000 בחורות המחכות לי שם עכשיו אני הולך לבית שאן אני הולך לבית שאן בוקר טוב, יום שני מתחיל חניית הנוער בבית שאן, מבנה מאוד מאוד יפה, החבר'ה התארגנו כולם יפה מאוד. אנחנו בדרך לבית הקברות בקבוצת כנרת, פה קבורות רחל המשוררת, נעמי שמר ועוד כמה חשובים ומוכרים. אנחנו כאן בהר ארבל מסתכלים על הנוף. נוף מדהים של הגליל העליון. נחזיק ולקום יפה מאוד, זה היה טוב מאוד בואו ננסה עוד פעם אחת אבל אני רוצה שכולם ישבו היו כאלה שלא התיישבו 3, 4 ובואו תנסו לשבת, תנסו יפה בואי איתי אל הגליל בוא בחורף מיילל ונראה איך משתולל צעיף דף מעיל בואי איתי אל הגליל בוא בחורף מיילל ונראה איך משתולל גשם בראשית בכברי ובסער וצולל בכרמיאל כי הגשם כן הגשם כאן הגשם כאן הגשם גשם אל כי הגשם כן הגשם כאן הגשם גשם אל כאן הגשם גשם אל כאן הגשם גשם אל הגשם
הדשא, כאן הדשא עד עולם, כאן הדשא עד עולם. כי הרוח, כן, הרוח, כאן הרוח, כאן הרוח לדרום. כי הרוח, כן, הרוח, כאן הרוח לדרום. לסיום כולם ידיים למעלה ושלום! כי השמש, כן, השמש, כאן השמש, כאן השמש לא תפסיק. כאן השמש, כאן השמש, כך מקל, כך נביא. בואי תהיה לגליל.